שלום לכולם, ברוכים הבאים לבתת מודע, תוכנית שבה אנחנו חוקרים את התודעה יחד. והיום אני ארז בתת, למי שלא מכיר, והיום אני רוצה לדבר על עונות התודעה. לכל דבר יש עונה, כל דבר. בכל דבר בטבע שאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים אביב, אנחנו רואים קיץ, אנחנו רואים סתיו ואנחנו רואים חורף. באביב אנחנו נולדים. משהו נולד, ראיתם פעם עץ באביב, איך העלים שלו ירוק כזה, בוהק, מאוד מאוד יפה. ובקיץ, בקיץ אנחנו נותנים פירות, הקיץ זה האנרגיה של, של האש, של החום, האנרגיה הפעילה, אנחנו נותנים פירות. בסתיו הפירות כבר בשלים, אנחנו משאירים אותם, משאירים תעלים אם צריך, ובחורף כל דבר דועך ומת. וזה התהליך, זה טבע. ואין דבר שעמיד בפני התהליך הזה. והתודעה זה אותו דבר, גם לתודעה יש עונות. יש לה אביב, יש לה קיץ, יש לה סתיו, יש לה חורף. וכשאנחנו מסתכלים על גוף האדם, כשאנחנו מסתכלים על, סליחה, על תודעת האדם, אנחנו יכולים ממש לראות את הדברים האלה. וההבנה של התהליך, ההבנה של העונות של התודעה, יכולה לעזור לנו להבין מה קורה לנו. אז בואו נדבר רגע על, על העונות האלה של התודעה. אז כשאנחנו נולדים בשנתיים הראשונות, ככה, שנתיים, שלוש, לפני שאנחנו מתחילים לדבר, למעשה זו תקופה כזאת שההתפתחות התודעתית היא מאוד פיזית. זאת אומרת, למי שמכיר את משנתי, סוחל וסוחלת, עד שאנחנו מתחילים ללמוד לדבר, יש רק סוחלת, אין סוחל. הסוחל הרי זה ההיגיון, הגיון זה מלשון הגיה, ועד שאנחנו מתחילים להגות, למעשה אין לנו סוחל, אין לנו היגיון. תינוק, אין לו היגיון, הוא עובד אינסטקטיבית. אז זה כזה גיל שלא נחשב, מבחינת ההתפתחות התודעתית הקוגניטיבית, למעט שאנחנו קולטים קולות, כל מיני כאלה, יש התפתחות מאוד מאוד חשובה שקורית, אבל היא מאוד מאוד אינסטקטיבית, זאת אומרת, היא נעשית מאליה, זה לא משהו שאנחנו עושים בעצמנו, זה משהו שנעשה עבורנו באיזשהו מנגנון, שהוא מנגנון פנימי. ברגע שאנחנו מתחילים לדבר, אנחנו מתחילים לפתח את התודעה בעצמנו, ומה שאנחנו נחשפים אליו, זה מה שאנחנו משתמשים בו, זה הכלים שיש לרשותנו. ובשנים האלה, בשנים הראשונות שלנו, יש לנו איזושהי תמימות כזאת. אז אתם מכירים ילדים כזה שרוקדים מול סבא וסבתא כזה, ולא מתביישים? אני רואה אתכם היום קמים מול קהל, כי אנחנו מתביישים. זאת אומרת, יש איזשהו משהו שהולך לאיבוד בתמימות הזאת שקיימת בגילאים האלה. וזו תמימות נהדרת. והיא שם. אבל אז משהו קורה. לפעמים בגיל 8-9 כזה, לפעמים מאוחר יותר, במיוחד בגיל 12-13, גיל בת מצווה, בר מצווה. זה גיל מסוים שבו מתחילה להתפתח אישיות אחרת לחלוטין. האישיות שיש לנו בגילאים המוקדמים יותר, אנחנו קוראים לה אישיות השמש, בתורת האקולט, ואנחנו נקרא לה גם כאן, בתוכנית הזאת, אנחנו נקרא לה אישיות השמש. כי זה האישיות, מה שנקרא, האור הישיר מהשמש, עובר דרכנו, אנחנו מי שאנחנו בצורה טבעית, וזה אור השמש, האור הצהוב זה נקרא בתורת האקולט. אבל בגיל 12-13 אנחנו מתחילים לפתח אישיות אחרת לחלוטין, נקראת אישיות הירח. אישיות הירח זה אישיות, הירח הוא, זה לא האור הישיר, הירח מאיר עלינו את האור של השמש. זאת אומרת, זה לא אור ישיר, זה אור עקיף. ואותו דבר עם האישיות, יש משהו באישיות. אישיות הירח, אנחנו קוראים לה, זה האישיות שהיא לא באמת האישיות שלנו, איזושהי קליפה. והאישיות הזאת מתפתחת בגלל סריטות שיש לנו, כל מיני סריטות כאלה ואחרות שפיתחנו עם השנים. אולי אנחנו גדלנו בסביבה אלימה. אולי גדלנו בסביבה לא תומכת. אולי גדלנו בסביבה ענייה ויש לנו סריטה לעניות. תרבות עוני.
אולי גדלנו בבית סופר אוהב, אבל אנחנו לא מאמינים בעצמנו, בגלל שאף פעם לא הצלחנו להוכיח את עצמנו. אולי גדלנו בתסכול, אולי גדלנו במיליון ואחד דברים, כולנו, לכולנו, זה לא משנה, תגדלו בבית הכי אוהב והכי תומך, עדיין יהיה לכם שריטות. אנחנו שמנים, אנחנו טיפשים, אנחנו רזים מדי, אנחנו לא יודע מה. תמיד יש משהו, נכון? ומתחילה להתפתח איזושהי אישיות מסוימת שמתעצבת בגיל הטיפש עשרה ומתייצבת באיזושהי צורה, ואז אנחנו, היא מתבססת בשנות ה-20 לחיינו. ועם האישיות הזאת אנחנו עושים בחירות מסוימות. אנחנו בוחרים עבודה, אנחנו בוחרים בן או בת זוג, אנחנו בוחרים מקום לגור, אנחנו בוחרים לייפסטייל, אנחנו בוחרים תחביבים. זאת אומרת, אנחנו מתעצבים כבני אדם, והסריטות האלה שגרמו לנו לאישיות הערך, גורמים לנו לעשות את הבחירות האלה. אז אם, לדוגמה, אתם מכירים את כל התיאוריות האלה, שבעצם אומרים שאנחנו נושאים לאישה את אמא שלנו, או אם אנחנו נשים, אנחנו נושאות לאישה את אבא שלנו. בגלל שיש לנו איזושהי שריטות כאלה ואחרות, באהבה האינסופית הזאת שהיינו צריכים לקבל, שהייתה לנו לפני שנולדנו, שהתפלגה, ואנחנו מחפשים, התפלגה לזכרי ונקמי, ואנחנו מחפשים אותה באמא ואבא, ובאיזשהו מקום אנחנו נושאים לאישה, איזושהי בת זוג או איזשהו בן זוג שמשקפים את הפצע התורשתי שלנו, שזה משהו אחר לחלוטין שאני אדבר עליו בהזדמנות אחרת, בווידאו אחר. ואז הבחירות שאנחנו עושים מושתתות על הסריטות האלה שיש לנו. ובעתיין אנחנו עושים את זה. אבל אז קורה משהו. גיל 20 במסכת אבות זה נקרא בין 20 לרדוף. אנחנו רודפים אחרי מה שאנחנו רוצים, אחרי התשוקות שלנו. ואז מגיע גיל 30, גיל 30, 35, ואצל נשים בין גיל 30 לבין גיל 40, ואצל גברים בין גיל 35 לגיל 45, בממוצע. יש כאלה שהם מוקדם יותר, יש כאלה שמאוחר יותר, אבל זה בדרך כלל הגיל. אנחנו עוברים איזשהו תהליך, והתהליך הזה קבוע בגיל. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להיות בני 20 ולעבור את התהליך הזה, נקרא תהליך מחצית החיים. וזה כמו שבגוף הפיזי אנחנו גדלים עד שלב מסוים, בשלב מסוים אנחנו מפסיקים לגדול. זאת אומרת, אנחנו לא ממשיכים לגבוע כל החיים שלנו. זה לא עובד ככה. אותו דבר עם התודעה. התודעה מתפתחת ומגיעה לאיזושהי רוויה, ואז בגיל מחצית החיים קורה משהו מעניין. אתם יכולים לחשוב על גיל ה-20 כקיץ של החיים. אולי האביב שלנו זה גיל 7, 8, 9. הקיץ אולי זה גיל הטיפש עשרה כזה. אנחנו אקשן, חיים וזה. שנות ה-20 המוקדמות. ואז קורה משהו מעניין. יש לנו הזדמנות לאביב נוסף. יש לנו הזדמנות לאביב נוסף, כי לקראת שנת 30, ככה 40, שנת 30, תחילת שנות ה-40, משהו מת בנו. אנחנו מתחילים להבין בזמן מחצית החיים שהבחירות שעשינו הן לא בהכרח מושתתות על אמיתות, על איזשהו משהו אמיתי, מושתתות על איזשהו נרטיב שאימצנו לעצמנו, שהוא לא אמיתי בהכרח. אולי הפילוסופיה הרוחנית שאימצנו לעצמנו היא לא נכונה. אנחנו פתאום היינו חרדים, דטלשים, ועכשיו אנחנו כבר לא. אולי אנחנו מוצאים את הרוחניות. אנחנו מוצאים את עצמנו בסביבה שהיא לא תומכת בזה. אולי אנחנו פתאום מגלים שהתחתנו עם הבן אדם הלא נכון. זה קורה. אולי אנחנו מגלים הבאנו ילדים רק כי ציפו מאיתנו, אבל זה לא באמת מה שאנחנו רוצים. אולי אנחנו מגלים שלא הבאנו ילדים, ואנחנו באמת רוצים ילדים. זאת אומרת, אולי אנחנו בעבודה לא נכונה. זאת אומרת, יש כל מיני דברים שקורים לנו, שאנחנו פתאום מסתכלים על החיים, ומה שנקרא, מקבלים כמה כפות. אולי הורמת, זה גיל שפעמים הורים מתחילים למות. אולי איבדנו את העבודה, אולי יש גירושים.
זאת אומרת, קורה לנו איזשהו משהו שמנענע אותנו, והרבה פעמים קוראים לזה משבר מחצית החיים, ואנחנו מתייחסים לזה כמשבר, כאשר אנחנו לא רואים את זה כהזדמנות. אבל זה הזדמנות. זה הזדמנות לאביב מחודש, לידה מחודשת שלנו, כבני אדם, מבחינה תודעתית. ואם אנחנו תופסים את ההזדמנות הזאת בידיים, משהו קורה בגיל הזה, בגיל הזה, אני לא אומר שבגילאים האחרים אי אפשר לעשות את זה, אפשר, אפשר, אבל זה יותר קשה. זה הגיל הטבעי, הטבעי ללידה מחודשת. בגיל הזה יש לנו איזושהי אלסטיות מסוימת, איזושהי גמישות תודעתית, שהיא מאפשרת לנו, מאפשרת לנו בצורה מאוד מאוד יפה, לבנות משהו חדש. לבנות משהו חדש, לעבור איזשהו לילה שחור, זה נקרא הלילה שחור של הנשמה, The Dark Night of the Soul, ואז להיוולד מחדש בתור אישיות אחרת. ורוב האנשים לא מזהים את זה כהזדמנות, רוב האנשים מסתכלים על זה כמשבר, זה מה שנקרא, אתם מכירים, את הגבר בין ה-40, 45, שפתאום אתם רואים אותו עם איזה אוטוספורט אדום כזה, זה הקלישאה. אבל עברנו איזשהו מה, פתאום הוא עם איזה מישהי צעירה ממנו ב-15 שנה, כאילו, קורה משהו. אבל האנשים שלוקחים את התהליך הזה בשתי ידיים, תופסים את השור בקרנב, יש להם הזדמנות לעשות איזשהו שינוי פה, שינוי מאוד מהותי. זה גיל שבו אנחנו, התודעה באופן טבעי רוצה להתפרק, רוצה לעבור איזושהי כביסה, איזשהו דף חדש לחלוטין. ואז הקושי הוא, קודם כל זה כואב מאוד, כי הנרטיב שעליו השתתנו את החיים שלנו מתפרק לחלוטין, ואנחנו שואלים את עצמנו מה הערך שלנו, מה בזבזנו, מה לא בזבזנו, איזה זמן, מה עשינו, מה לא עשינו. וגם מחצית החיים, אנחנו פתאום כאילו אומרים, יואו, אנחנו לא, כבר לא צעירים. וזה כואב גם כי האנשים שמסביבנו לא מבינים מה קורה לנו. אולי יש לנו אישה שאומרת, כאילו, מה נסגר איתך? פתאום אתה נהיה דתי, או נהיה רוחני, או אולי הבעל אומר, בונה, את לא האישה שנסעתי לאישה, כאילו, מי את? אני כבר לא מכיר אותך. לפעמים אנשים בוגדים בגיל הזה, כי הם לא יודעים איך לצאת ממערכת יחסים, או כי הם לא מקבלים תשומת לב, הם מנסים להשיג אותה. כל מיני דברים קורים, דברים לא קלים. התמודדות, פתאום אנחנו מגלים שאין לנו זמן, אנחנו, יש לנו ילדים, יש לנו עבודה. עכשיו, בשביל תהליך תודעתי צריך כסף. זה לא צריך כסף, כי צריך זמן. זמן זה כסף. זה נמצא בטופ הפירמידה של מזלו, ההתפתחות התודעתית. אז אם אין לנו כסף, אם אין לנו זמן, אם אין לנו פנאי, אם אין לנו משאבים, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. וזה מאוד מתסכל, ואז לפעמים זה גם חלק מהעניין, זה גם חלק מהמשבר. אז, אבל אם אנחנו כן יכולים לתפוס את התהליך בשתי ידיים, לא משנה מה, אפילו אם זה קצת, מתחילים ללמוד, מתחילים להתפתח, מתחילים לעשות משהו, ולאלה שתופסים את השור בקרנב ועושים את התהליך לעומקו, אנחנו יכולים להגיע לתוצאות מרהיבות, אנחנו מרפים את הפצע התודעתי, שכמו שאמרתי, נדבר עליו בסרטון אחר, אנחנו יכולים להגיע למצב, מעטים אלה שבאמת מגיעים, עושים את העבודה עד הסוף. אבל אלה שכן, אתם תמצאו את עצמכם בלי הכעסים, בלי החרדות, בלי התסכול, בלי הזעם, בלי כל הסריטות. Okay, בלי כל הסריטות שליוו אותנו, בלי הבושה, בלי השעננות, בלי כל הדברים שהיו לנו קודם ועכשיו אינם. אנחנו פשוט מרסקים את עצמנו, את מגדל הקלפים, כדי לבנות משהו חדש, ואנחנו נפטרים מהתבניות הרגשיות שהיו לנו שלא משרתות אותנו יותר. החוסר האהבה הפנימי או החוסר האהבה החיצוני, החוסר יכולת לתפקד מבחינה חברתית. יש אנשים שלא אוהבים אנשים. פתאום אנחנו מוצאים את זה, פתאום הלב נפתח, זאת אומרת, משהו קורה, כל מה שיש לנו הזדמנות לעשות איזשהו תהליך, ואנחנו, אם אנחנו עושים אותו, אנחנו מגלים בן אדם חדש. ואין הנאה גדולה יותר מהנאה של ההתפתחות התודעתית. אבל כשאנחנו נמצאים בלילה השחור הזה,
זה קשה, אני אעשה גם על זה סרטון אחר, על הלילה השחור, זה דורש סרטון משלו. אז אנחנו נפטרים מהתבניות האלה, אולי נפטרים מדיכאון, אולי נפטרים כל הדברים האלה שלא שירתו אותנו. ואז אנחנו מוצאים את עצמנו כאדם חדש, ולפעמים אנחנו משנים קריירה. לפעמים אני שיניתי קריירה, לפעמים אנחנו מתמקצעים במה שעשינו. עכשיו, גם מבחינה מקצועית יש שלבים. בשנות ה-20 לחיינו אנחנו בוחרים איזשהו מקצוע, בשנות ה-30 אנחנו מתמקצעים בו. רוב האנשים בשנות ה-30 לחייהם, זה הזמן שבו עשינו לעצמנו את השם במקצוע שלנו, התמקצענו בו, אנחנו עכשיו טובים במה שאנחנו עושים. ובשנות ה-40 וה-50 לחיינו, בדרך כלל זה מתחיל קצת לדוח, אנחנו קצת משתעממים, פתאום כבר לא בא לנו כל כך, אנחנו מה שנקרא מפליגים כזה על אוטומט, ובשנות ה-60 אנחנו פורשים. אבל יש אנשים ומעטים, שבשנות ה-50 לחייהם מתמקצעים עוד יותר בשנות ה-40 ושנות ה-50 לחייהם מגיעים לאיזשהו מאסטר, הם נהיים המאסטרס. כמו שאמרתי, המאסטרס הם בודדים. אבל המאסטר זה אלה שיש להם את הלגאסי, שיש להם את המורשת, אלה שמעבירים את הלפיד הלאה. המעטים האלו, אלה שעשו את העבודה כמו שצריך, זה עוזר, זה עוזר להגיע למאסטרי, לרמה המקצועית. כמה אומנים כבר מגיעים לרמה של אומנים באמת, באמת, אומנים בחסד. כמה מרצים, כמה מורים, כמה מורים תודה, כמה. לא הרבה מגיעים לרמת המקצועיות שאפשר לקרוא להם מאסטרס. אתה יודע שמאסטר הוא לא מאסטר אם הוא קורא לעצמו מאסטר, כמו שגורו הוא לא גורו אם הוא קורא לעצמו גורו. אבל יש כאלה שמגיעים למקום הזה, והאנשים האלה, גם אם גופם מזדקן, הווייתם ותודעתם, הם לא מזדקנים יותר. הם נשארים כמו שהם עד סוף חייהם, והם אף פעם לא פורשים. אז יש לתודעה עונות, ויש לנו הזדמנות בחיים. בדרך כלל פעם אחת, אם אנחנו ברי מזל, אז פעמיים, יש לנו הזדמנות לאביב תודעתי נוסף. אז אם אתם במקום הזה, של האביב התודעתי הנוסף, במקום שאתם רואים, בוא נה, אני מתפרק, אני פשוט מתפרקת. כאילו, משהו קורה לי. אז תתפסו את השור בקרניו ותפרקו הכל. תפרקו הכל, תפרקו את כל התבניות שלא משרתות אתכם, את כל הקליפות האלה, את כל הרגש הזה שאתם כבר לא צריכים, ותפתחו דף חדש. וזה לא קל, האנשים שמסביבנו, הדבר הכי קשה בתהליך ההתפתחות התודעתית, בלהשתנות תודעתית, זה להילחם באלה שלא רוצים שנשתנה. והטריק הוא לא להילחם, פשוט להשתנות. אבל זה קשה, כי אנחנו רוצים שהם יאהבו אותנו, ואנחנו מפחדים שהם כבר לא אוהבו את הבן אדם החדש שנוצר. וזה לא קל. אז זה היה כזה קצת עלונות התודעה. ואני מקווה שזה תופס אתכם במקום טוב, ושיסייע לכם, שתדעו שככה מדבריי, תוכלו לדעת איפה אתם בתהליך, ותוכלו לנצל אותו עד תומו. אז זהו, עד הפעם הבאה.